צביקה פיק, אייל גולן, נועה קירל ושלל סלבס, עיתונאים ופוליטיקאים, הגיעו לחתונת הפאר של איש התקשורת צחי קומו ובן זוגו רן עוזר, שכללה 1,000 אורחים, מנות שף והופעות של מאה בוסקילה, ניקול ריידמן, איתי לוי ונסרין קדרי. היה נוצץ. למרות שעל המסך זה נראה לגמרי אחרת, מגישת הטלוויזיה ואשת הקולינריה מיכל אנסקי נמצאת כבר בשלבים מתקדמים של הריונה. לשמחתנו, זכינו לראות אותה באירוע השקה כשהיא מציגה בטן שיקית והגלגלה של חודש שישי. האדון אנדרו נורמן ווילסון, ביוגרף בריטי, הכריז כי שנת 2019 היא השנה הנוראית ביותר שהייתה לבית המלוכה ולמלכה אליזבת בפרט. טוב, עם כל הדרמות של הנסיך הרי ומייגן מרקל והפרשה של בנה הנסיך אנדרו, קשה לומר שאנחנו מופתעים. הקרנת הבכורה של אחד הסרטים המבוקשים לכל המשפחה הביאה לה שלל סלבס, ביניהם היו גם ונסה וידל אביטן, ובעלה אדי, איש עזקים שהורשע לפני מספר שנים בפרשת עוקץ בצרפת. איחוד לבבות. בזמן שמייגן מרקל מושכת אש, קייט מידלטון ממשיכה לצבור נקודות זכות אצל המלכה אליזבת, שמעריכה את ההתנהלות של הדוקסית. המלכה מעריצה את המסירות של קייט, יש לה גישה זהה לזו של המלכה, סיפר מקור אלמוני. הדרמות לא נרגעות. הרבה אירועים קרו השבוע, ולנו חשוב לשמוע מה דעתכם. אז יכנסו לסקר השבועי, וספרו לנו מה אתם חושבים על כל מה שקרה בביצה.